עוף בתנור עם דבש ותבלינים בתוספת תפוחי אדמה, בצל, תבלינים, שמן זית. יש לכם מנה נפלאה, הכל בתבנית אחת, מנה מעולה לכל המשפחה. גם אתם יכולים להכין בקלי קלות. נסו ותהנו. אז כך, אני מקלפת כ5 תפוחי אדמה גדולים לחצי. חלק כבר חתכתי, ולפרוסות בעובי של כ0.5 סנטימטר. אותו דבר אני צריכה כ4-5 בצלים גדולים, חותכים אותם לחצי ולפרוסות. לאחר שסיימתי עם החיתוך, פשוט להעביר לקערה. אני כבר הכנתי מראש כבר את תפוחי האדמה והבצלים שלנו, שלא נתעכב. עכשיו לזה פשוט מוסיפים תבלינים. אז ככה, מי שאוהב שאין שום מוזמן להוסיף כמובן. אנחנו נוסיף מלח ככפית או לפי הטעם כמובן. תפוחי אדמה אוהבים מלח. פלפל שחור גרוס רגיל, מה שיש לכם. קורט. פפריקה חריפה, קורט או לפי הטעם. פפריקה מתוקה ככפית, יותר נכון לכיוון של כף. בוא נלך על 2 כפיות לפי הטעם כמובן. הכל שמן זית כ2 כפות, כף 2, נלך על עוד כף. זה בריא וטעים. את הכל פשוט לערבב עד שכל התבלינים חודרים לתוך התפוחי האדמה והבצל. היטב. עד למטה. אוקיי, בצורה הזו. עכשיו מה שאני עושה, אני מעבירה את הכל לתבנית. תבנית אפייה מרופדת בנייר אפייה. יש לי תבנית ככה, למטה שמתי נייר כסף, למעלה נייר אפייה. אתם יכולים בתבנית מרובעת גדולה. אם יש לכם תבנית יותר גדולה, זה כמובן עדיף. מלבניות של התנור הרגילות, של תנור רגיל, אז הן יותר גדולות, והקיבולת שנכנסת בפנים היא יותר גדולה. עכשיו מה שאני עושה בעצם, באותה תבנית שאני הרבבתי את תפוחי האדמה, לא צריך לשטוף, אני שמה... אז כך, שוקיים יש כ10 יחידות, אתם יכולים יותר, מה שאתם רוצים. גם אפשר לשים קריים, אבל הקריים טיפה יותר זמן באפייה. אז לפי המנות שאתם צריכים, תכינו. מלח כמובן. משהו כמו 0.5 כפית, פחות אפילו, להיזהר עם ההמלחה של העוף. פלפל שחור, פפריקה מתוקה חריפה, קורט, מי שרוצה שנשום כמובן, פפריקה מתוקה, ככפית, דבש,
משהו כמו כף קדושה. אם יש לכם יותר עופות, אז כף וחצי. אפשר עוד טיפה. אתם יכולים כף וחצי, שתיים, אם יש לכם יותר עופות. אז לכל חברינו הלקויי שמיעה, אני מקווה שהערוץ שלי יעזר לכם להבין כאשר אני מראה את החומרים שאני שמה, את התבלינים, שמן זית כמובן, כף, שתיים. הכל לפי הטעם. פלפל שחור לא שמנו. זהו, מערבבים את הכל היטב, מצפים את כל העוף מכל הצדדים. הכל מצופה יפה. מה שעושים, פשוט מעבירים לתבנית. אתם מחממים תנור לחום גבוה של משהו כמו 180-190 מעלות. עכשיו אני מסדרת את העוף מעל. ואני אופה את זה בתנור בערך משהו כמו רבע שעה את העוף, או לפי הצורך. אני רוצה ככה שתהיה לי הזהבה עליונה יפה על העוף. אחר כך אני אהפוך את העוף לצד השני ויתן הזהבה גם בצד השני. אם העוף מוכן לפני תפוח האדמה, וזה מה שיקרה, מוצאים את העוף ופשוט ממשיכים באפיית תפוחי האדמה. אז זה ייכנס כרגע לתנור ותהיה לנו מנה נהדרת וקלה להכנה, ויוצאת כמות גדולה לכל המשפחה. לאחר כמה דקות של צליעה, יש לנו כבר צבע מצד אחד, אז הופכים לצד השני. רק מה ששחום וזהוב, מה שעוד לא להפוך. אז גם בצד הזה אנחנו נותנים לו ככה השחמה, ואתם מבשלים את זה משהו סך הכל כעד 30 דקות, פשוט להחדיר אחר כך מזלג אם הוא נכנס בקלות בפנים, לא כך שזה תקוע, אז סימן שהעוף מוכן. אז להחזיר את זה כרגע להמשך אפייה. העופות כבר מוכנים, חלקם, לא כולם. אז מה שמוכן אני פשוט מוציאה. הנה, אתם רואים שהמזלג נכנס בקלות לתוך העוף, אז השוקיים מוכנים, ואנחנו ניתן עוד קצת זמן לקריים, עוד ממש מעט, לא הרבה, וכמובן להמשיך באפייה. השוקיים לקחו לי קצת יותר מחצי שעה, אז אתם לפי הזמן שאתם צריכים, לא להוציא לפני הזמן, כי פשוט זה לא יהיה מוכן. ואני ממשיכה באפייה של תפוחי אדמה. כמובן שאתם מערבבים תוך כדי שהאפייה כמה פעמים, כדי שהכל יהיה לכם אפוי בצורה אחידה. אז לערבב משהו כמו פעמיים שלוש באמצע אפייה, אפילו יותר, כדי שכל אפילו יש כאן נוזלים, הם ככה מגיעים לכל תפוחי האדמה, ואז הכל מאוד טעים ועסיסי יותר. זה הבצל מוציא את הלחות, וזה מאוד מאוד טעים, ככה שהכל מתערבב ומתמזג. אז ככה אתם עופים, ממשיכים לפות עד שהתפוח האדמה רך, וככה גם למעלה יכול להיות לכם קרנצ'יות טעימה. וזהו, ויש לכם מנה מאוד מאוד טעימה. אז תמשיכו באפייה.
עוף בתנור עם דבש ותבלינים בתוספת תפוחי אדמה, בצל, תבלינים, שמן זית. יש לכם מנה נפלאה, הכל בתבנית אחת, מנה מעולה לכל המשפחה. גם אתם יכולים להכין בקלי קלות. נסו ותהנו.